shimmy yay, shimmy ya. Drink, swalalala. Drink, swalalala. Swalalala, swalalala. Shimmy, shimmy yay, shimmy yay. אז אני מתפלא למה היא לא אוהבת אותי. היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני אעשה לכם את השגרת טיפוח לשיער שלי, איך אני שומרת עליו מהמחליק ואיך שיקמתי אותו אחרי החימצונים וההחלקות וכל הדברים הנוראים שעשיתי לו. חשבתי שאולי במקום פשוט לשבת מולכן ולחפור לכם במוח, אני אעשה את זה יותר ולוג סטייל, ואני באמת אראה לכם מה אני עושה, כי עכשיו השיער שלי רטוב, פשוט קרטלתי אותו לצילומים, משהו ללימודים, בלי שום קשר ליוטיוב, ולא חפפתי, אז הוא די ג'יפה. אז חשבתי שאולי אני אעשה את המסכת שמן, אחרי זה אני אכנס לחפוף, ואחרי זה אני אראה לכם מה אני עושה אחרי. אז חשבתי שזה קצת יותר מעניין שבאמת תראו אותי עושה את כל הדברים. אז יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני עושה למסכה, זה אני תמיד שמה שמן קיק על כל הראש, גם על הגרגפת, גם על הקצוות, על הכל. לפעמים אני גם מערבבת את זה עם שמן קוקוס. היום אני לא רוצה משהו כל כך כבד, אז אני הולכת לוותר על השלב הזה. אבל זה השמן קיק שלי, יהיה למטה לינק בתיבת מידע בחנות שלי באמזון, איפה אפשר לרכוש את זה. אני קניתי את זה גם באמזון, לא יקר בכלל, זה בכבישה קרה וזה 100% טבעי. מתאים גם לשיער וגם לפנים, אז אם אתם רוצות לגבות או לריסים או משהו כזה אפשר, שמתי אותו והוא סבבה. כן, בוא נשים אותו על הראש. עכשיו כן, הריח שלו לא הכי מדהים בעולם, לשון למטה. מי שמשתמשת בשמן קיק יודעת שהריח שלו לא סימפטי במיוחד, אבל הוא באמת עושה ניסים ונפלאות. מה שטוב בו זה שהוא פותח נקבוביות שיער סתומות, זאת אומרת שאם נגיד נשרה לכם שערה ואחר כך לא גדלה חזרה כי הנקבובית נסתמה, אז היא יפתח את הנקבובית הזאת ושערה יכולה לצמוח משם. אם אין בכלל נקבובית שיער ואין שום בסיס, זה לא יגרום לשיער להופיע בקסם. אבל זה כן עוזר לפתוח נקבוביות, בגלל זה אני ממש מכניסה את זה לקרקפת. זה נורא עזר לי גם עם היובש שהיה לי בקרקפת, וזה מאוד עזר לי עם היובש בקצוות שהיה לי אחרי הבלונד והחימצונים. אני מעדיפה לעשות את זה לשיער יבש, פשוט היום, כי היו לי עוד דברים לעשות, כי סוף סמסטר מתקרב ואין לי כל כך ברירה, אז נאלצתי לעשות את זה לשיער רטוב. אבל אחרי שאני אשים די הרבה, ממש כל השיער שלי מכוסה עכשיו בשמן, פחות או יותר, אני פשוט אאסוף את הכל בקליפס, ואתן לזה להישאר על הראש שלי בערך שעה, שעה וחצי, שעתיים. אם יש לכם יותר זמן, או אפילו אם אתם יכולות לישון עם זה, מעולה. כאילו כמה שיותר יותר טוב, פשוט כאילו תלוי בכמה זמן יש לי. אז כן, אני אשאיר את זה על הראש קצת, ואני אחזור לעדכן. אוקיי, אז מסתבר שאני צריכה לצאת, אז אין לי באמת שעה להשאיר את זה על הראש שלי, אבל לרוב ובדרך כלל הייתי משאירה את זה הרבה יותר זמן, ונהיה לי קטנים של שמן על החולצה. אוקיי, עכשיו אני פשוט נכנסת להתקלח וחופפת, אני אראה לכם במה אני משתמשת. אוקיי, ובגלל שקצת חזר לי הבלון בקצוות, הוא התחיל כזה לבצבץ והצבע החום קצת ירד ממנו, חזרתי להשתמש בשמפו הסגול שלי של קאטווק, של טיגי, שקוראים לו פאשניסטה, וזה שמפו פשוט שקצת מאזן את הבלונד וגורם לו לראות יותר קר ופחות כזה קטמטם. אז חזרתי להשתמש בשמפו הזה, אני יודעת שזה לא בריא להשתמש בשמפו סגול כל יום, אבל אני באמת חופפת פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, משהו כזה. סלחו לי על הידיים, זה חלק מהפרויקט, לא חשוב. אז בינתיים אני משתמשת בשמפו הזה, יש לי גם שמפו אחר שאני משתמשת בו שהוא מהסופר פארם, והוא לא סגול, וזה מהסדרה של פנטן של השמן מרוקאי, זה המרכך, פשוט השמפו נגמר לי. אז גם אותו אני מאוד מאוד אוהבת, אני חושבת שהוא באמת ממש ממש מנקה לי את השיער, והוא מהסופר פארם, הוא נרגיש שזה מעולה. ולמרכך, אחר כך אתם כבר יודעות, אני משתמשת ב-3 minute miracle של פנטן, את ה-repair and protect. אני סקרנית לנסות גם את זה לשיער צבוע, אבל כאילו בינתיים אני לא צובעת את השיער שלי כבר המון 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 זמן, אז בינתיים כאילו זה סבבה, אני מתה על זה. אז כן, אני הולכת להתקלח, ואז אני אחזור ואראה לכם מה אני עושה אחרי המקלחת, איך אני שומרת על השיער שלי מנזקי חום וכל הכיף הזה. אוקיי, אז יצאתי מהמקלחת, אני עם ה-turby twist על הראש, אני לא מנגבת את השיער שלי במגבת רגילה. זה ממש עושה פריזיז כאלה וזה ממש לא בריא לשיער. אז אני משתמשת במגבת הזו, שבאמת אני רואה הבדל גם בנפח, כזה הרגיל את השיער, מה שאני לא מתעללת בו במגבת, והוא באמת פחות נשבר. אז אני חושבת שבטרבי טוויסט גם יהיה לינק למטה בתיבת מידע.
ממש משמעותיים. לא חייב גם מהחברה הזאת, אם אני לא טועה, גם יש להם ביוטיקר כאלה, יש מלא חברות שיש להם דברים מאוד מאוד דומים. ופשוט אחרי המקלחת אני שמה את הגרניה פרוקטיז שלי, שאתם יודעים שאני מכורה, אני תמיד שמה את זה אחרי כל מקלחת. זה הסמוד בלו דריי אנטי פריז קרים, אז הוא גם מגן על השיער מהחום, מנזקי חום, וגם עוזר לכל הפריזיז למיניהם, להיות רגועים ומאוחים למטה כמו שהם צריכים להיות. אז אני מניחה את זה בעיקר על הקצוות, ופשוט מה שנשאר לי על הידיים אני אשים על החלק העליון של השיער. שוב, כי אני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי כבד לקראת השורש, פשוט שהשיער שלי לא יהיה שמנוני כל כך מהר, אבל אני כן אשים קצת ליד השורש, ואת העיקר על הקצוות. שוב, כי גם השיער בקצוות הוא הכי הרוס, כאילו, מחום ו... הלו, אורקסי. אז אני הכי רוצה לשמור עליו כשאני עושה מחליקים ופנים, ואחרי זה אני פשוט מסתרקת, נותן לשיער שלי להתייבש באופן טבעי, אני לא עושה לו פן, אלא אם כן יש לי איזה אירוע או משהו שאני צריכה להתארגן עליו כאילו יחסית מהר, אז אני אעשה פן בשביל לייבש, וגם די מרחוק, כי זה ממש עושה נזק לשיער, וזהו, ואז או שאני אעצב אותו או שלא, וזהו בגדול. אני מסתרקת עם המברשת הזו מללין, אני מתה עליה, יש לי אותה כבר, אני חושבת, איזה 4 שנים אולי, משהו כזה, באמת המון המון זמן, ואני פשוט ממש אוהבת אותה, גם כי היא ענקית, אז היא מסרקת את השיער שלי ממש ממש מהר, והיא פשוט ממש נוחה, והיא לבנה, וזה פשוט כזה חמוד. תראו מה יש לי פה, תראו מה יש לי פה. ובגדול זהו, ואז אני פשוט אתן לשיער שלי להתייבש. אני אחזור גם להראות לכם איך הוא נראה אחרי שהוא יבש לגמרי, ובינתיים אני אגיד לכם ביי, וגם רק שתגיד לכם ביי, ואנחנו נחזור עוד כמה שעות. אוקיי. אז חזרתי, השעה עכשיו 6 בערב, וכשחרפתי היה 1, השיער שלי כבר יבש, האמת שנרדמתי, אז הוא קצת עם אח, שבדרך כלל אני משתדלת לא לרדם כשהוא רטוב, פשוט כי זה מה שקורה, אבל הקצוות סבבה. אז ככה השיער שלי נראה בלי מחליק, בלי פן, בלי כלום, פשוט אחרי חפיפה ומסכה, סופר מבריק, סופר נעים, וממש ממש רך. הקצוות שלי כן ישרות, פשוט מפעם שהיה לי החלקה, אז כאילו אין לי מה לעשות עם זה. אני מקווה שאני אצליח להעריך את השיער שלי מספיק, שאני אוכל כבר לגזור את הקצוות, כי די נמאס לי מזה בבית שהשיער שיחזור להיות מטולטל. וכן, זהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה של שגרת טיפוח השיער שלי. אני כמובן אשאיר לינקים למטה. כל המוצרים שדיברתי עליהם, רובם כנראה יהיו מאמזון. יש לי חלוץ עכשיו באמזון עם כל המוצרים המומלצים שלי. כן, אני מקבלת רווח כשאתם קונות דרך החנות שלי, פשוט שתדעו, זה חשוב שתדעו. אז אם אתם לא מרגישות בנוח, פשוט כאילו תיכנסו עצמאית. וזהו, אני אוהבת לך המון, כמובן, אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה בכפתור אדום של סאבסקרייב או יירשם כמנוי. אני אוהבת לך המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!